כך גדלה הגפן, מגיזה מתפצלים ענפים הקרויים בדים. מהבדים יוצאים זמורות. על הזמורות יש פקעים. מהפקעים יצאו בשנה זו ענפים ירוקים המכונים שריגים. והשריגים יניבו את האשכולות. ענף שהיה שריג בשנה זו, בשנה הבאה יהיה זמורה. וזמורה שהייתה בשנה זו, בשנה הבאה תהיה בד. במקרה שלא זומרים את הגפן, מספר השריגים שבה יתרבה מדי שנה, היא תהפוך לשיח סבוך, ואיכות האשכולות תקטן. יש לנו פה פיצול שנעשה אחרי שנתיים, שהגפן בת שנתיים, אנחנו מפצלים אותה לבין 3-4-5 בדים, כדי לקבל איזושהי תפרחת, ומהתפרחת אנחנו כל שנה משתדלים להגיע למצב של בדים חדשים, להשאיר בין 2-3 בדים חדשים, ובין 6-8 זמורות, כדי לקבל איזשהו כמות של פרי אחידה. עכשיו אנחנו נתחיל לזמור, וגם להשאיר זמורות חדשות לכיוון שנה הבאה. הנה אנחנו רואים פה כבר שיש מצב שאנחנו פה משאירים בין 1-2 שתי עיניים. יש לנו פה זמורה, גם כן שאפשר לוותר עליה ולקבל בדים חדשים. פה אנחנו רואים שה... זמורות יבשות, אנחנו משתדלים להוריד אותם לגמרי כדי לקבל איזשהו ניקיון גם של הזמורה. פה יש לנו זמורה אחת יפה שאנחנו משאירים אותה. אם אנחנו הולכים לכיוון של הזמורה שהיא צריכה להביא לנו פרי לשנה הבאה, זאת, אנחנו משאירים בסביבות בין 15-16 עיניים, ואז אנחנו עושים קיטום, מנקים את ה... את הבד עצמו שיהיה נקי, ואז אנחנו מקבלים גם כמות של פרי. אני כמה שיותר להנמיך את הגפן, זה יותר בריא, בשנה הבאה אנחנו גם כן נוכל לקבל גם זמורות חדשות וגם פרי בלי בעיה. יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6 זמורות יפות, אפשר לוותר על הכל. בקרמי יין רמת הפוריות גבוהה, ולכן הזמירה שם חזקה יותר. מספר הפקעים שמשאירים על הזמורות נע בין 1-3. היום, כדי לחסוך בידיים עובדות ובימי עבודה, החלו לזמור באופן מכני. מכונה זו מבצעת פרי זמירה, היא מבטלת את הסבך של הזמורות ומכינה את הגפן לזמירה. ואילו מכונה זו מבצעת זמירה מדויקת יותר, היא זומרת בצורה של קובייה מצומצמת סביב לבד. לאחר המכונות מבצע המגדל זמירה ידנית מדוקדקת. מה יקרה אם תשאיר את הגפן ככה ולא תיגע בה? להשאיר את זה פה? לא יודע, זה כמו שרבי דבר. ואז זה גדל בצורה כזאת, נוצר שיח. אנחנו גילינו כשנוצר שיח, בלתי אפשרי לטפל בגפן. כי היא נעשית מאוד צפופה, האשכולות נהפכים להיות מאוד קטנים, הריסוס לא חודר, אתה מקבל פחיתה ביבול, 1,001 צרות. לא הצלחנו לטפל בגפן. אפשר להגיד תוך שנה, שנתיים היא מתה. אתה לא תוכל לעבוד, כי כל הזמורות יהיו כלפי מעלה. הגפן יש לו נטייה לברוח, אם תשים לב, בדרך כלל אנחנו מקבלים זמורות טובות בסוף. תסתכל, זה זמורה שבסוף. תראה איזה זמורות יפות, אבל אני מאבד אותן, אני הולך, לא משתמש בהן. אפילו שהן טובות, אני לא משתמש בהן. אם אני אשתמש בהם, אני פשוט מתחיל לברוח, ואז אני בבעיה בשנים הבאות. בגלל זה אני משתמש כמה שיותר צפוף, כמה שיותר קרוב. וללא זמירה, מה יקרה לזאתי? ללא זמירה, בכלל? בכלל. אתה משאיר את זה ככה. תקבל המון פרי, המון פרי, גפן חשוכה לגמרי, ואז הוא יהרוג לי את כל הצעירים האלה פה, בעצם מה שאני מחפש. לחידושים, ואני אתחיל בשנה הבאה בגובה של חוט רביעי וחמישי, ואין שום סיבה לעבוד בגבעים האלה.